לנפוש במקום עם הנוף הכי יפה בארץ בתוך וילה ענקית ומעוצבת. תכירו את וילה מצפה הוד, נקודת תצפית קסומה אל הכינרת ועמק הירדן ביישוב פוריה, במקום בו קו האופק מחבר בין שמיים וארץ. וילת אירוח ענקית לאירוח קבוצות ולמשפחות עד 20 נפשות, המתאימה לחגיגות משפחתיות, ימי הולדת ואירועים מיוחדים. בווילה 5 חדרי שינה עם ריהוט איכותי, שידות מעוצבות ומיזוג אוויר, חדרי רחצה פרטיים לכל חדר וסלון ענק הכולל עמדת קריוקי, מערכת קולנוע ביתית ומסך לד בגודל 50 אינץ' עם סטרימר ועוד מלא פינוקים. רצפת הווילה מחופה בעריכי שיש יוקרתיים המעניקים לאירוח אווירה מלכותית. חלל הקרקע של הווילה בנוי בצורה מרהיבה עם קיר שכולו זכוכית הפונה לנוף עוצר נשימה. בחוץ מרפסת נוף פנורמית, בריכת שחייה מחוממת עם קצה נעלם. כל מה שתראו יהיה מי הבריכה שמתמזגים עם מי הכינרת. שני מתקני ג'קוזי ספא ומדשאה ירוקה, ממנה תוכלו להשקיף על הנוף הכי יפה בארץ, ימת הכינרת והרי הגולן. וילה מצפה הוד, חופשה אל מול נוף מרהיב.